חושבת שהשיקום הטוב ביותר עבורי זה הספורט והחזרה של להיות מדסניקית. Last Shabbat, I did my first triathlon. I found the sport and the swimming and the running very good for me. אתה רואה אחד שבטוח שאת הרגליים רץ לך, אתה אומר אז אוקיי, אם הוא מסוגל אז אני לפחות אנסה. תומכים בי ומלווים אותי ונותנים לי את כל מה שצריך כדי להמשיך ולהתאמן ולהתחרות. Good way of a therapy, especially in the mind. It I recommend all of you to join this kind of organization and do sports.